אלי, אתה הרי יועץ פילוסופי, ואתה עוסק גם בייעוץ פילוסופי עם אינדיבידואלים וגם בקבוצות, ואני מבין שלפעמים אתה משתמש ברעיונות פילוסופיים מתוך הספרות הפילוסופית. אתה יכול לתאר אולי דוגמה של איזה רעיון שהשתמשת בו לאחרונה? כן. רעיונות הפילוסופיים עולים תוך כדי עבודה, ומקבילים הרבה מאוד לרעיונות בהם אנשים עוסקים ביום יום. למשל, ניגש אליי אדם שהוא לקראת הפנסיה שלו, הוא מורה כבר הרבה שנים, והפנסיה היא דבר מאיים בשבילו, הוא משברי, הוא מצב משברי. הוא מאוד מאוד היה רוצה לעבור את זה בשלום, ובתהליך שעשינו, עברנו דרך כל מיני רעיונות פילוסופיים, אבל אחד הרעיונות המשמעותיים יותר היה רעיון של איזושהי פרשת דרכים, פרשת מים, שבה אדם בעצם משתחרר מסוג של עבדות. כדי להיות מאוד קונקרטי, אני אתייחס לאחד הטקסטים שעבדנו איתו, וזה הטקסט של אלבר קאמי, האדם המורד, הפתיח של הטקסט. כן, כן. שבו אלבר קאמי בעצם אומר שבאיזשהו שלב פתאום אדם אומר לא, עד כאן. עד כאן כן ומכאן לא. וזה אדם המורד. וזה אדם המורד. והרעיון של אדם המורד עשה שינוי עמוק מאוד באופן שאותו נועץ התייחס לתהליכים שהוא עובר, לשינויים שהוא רוצה לעשות, ליחס היחסים הזוגיים בבית, היחסים לתלמידים שהוא הולך לעזוב, וגם לתוכניות לעתיד. מעניין מאוד. אתה יכול להסביר אולי מה זה הרעיון של האדם המורד? מהי תפיסת האדם המורד אצל קאמי שהעברת לאדם הזה, לנועץ הזה? למעשה, נוצר איזשהו מהפך של התייחסות לעולם אצל האדם. מהפך קיומי, מהפך מטאפיזי, מהפך פסיכולוגי. ברגע מסוים אדם מפסיק לחשוב כעבד, מפסיק לחשוב מה אני צריך לעשות, מה נדרש ממני, הוא לא חושב יותר בפסיב. הוא קורא לו משהו שהוא לא מוכן לקבל עוד דרישות מבחוץ, ואז הוא מוצא את עצמו נאלץ להגדיר לעצמו באופן פוזיטיבי, באופן קונסטרוקטיבי, מה אני אומר, איך אני ממלא את הלא שאמרתי, את הפקודות שעד היום קיבלתי, את הריק הזה, בתוכן שבא מבפנים, בתוכן שאני עוד לא יודע לאן הוא יגיע. אני תמיד ממשיל את הגישה הזאת, למשל לנשים שמגיעות למעון, נשים מוכות. האישה מוכה באיזשהו שלב אומרת עד כאן. עד כאן צפקתי, מכאן ולא אכפת לי. וזה אחד הדברים שאלבר קאמי כותב, יש איזה רגע שלא אכפת לי להפסיד את הכל. אין לך מה לקחת ממני יותר. והאישה המוכה שהיא מסתכלת אחורנית, היא גם מסתכלת ואומרת, גם קודם לא הייתי צריכה לספוג. בעצם גם זה וזה וזה, בעצם גם שם היה איזה סוג של ניצול, סוג של עבדות, והפירוש מחדש של העבר נותן את היכולת לגשת עם תפיסת עולם רעננה וחדשה לעתיד. אני מבין שהייתי עבד, האם זה הפירוש מחדש? אני מבין שהייתי עבד לנורמות, להשפעות, ללחצים, לאלימות של אדם אחר. כן, יש פה שני קולות, כל אחד אומר בעצם, כשאני מסתכל על הסרט לאחור, אני מגלה פה עבד. איך יכולתי להסכים? ברור שכאן יש שולט ונשלט. אבל יש גם קול חדש, איך הייתי עושה את זה אחרת? איך אני רואה את זה עכשיו? משהו נבנה גם, לכן ליד הדסטרוקציה יש גם קונסטרוקציה. כן. זה הפוזיטיביות שהזכרת אותה קודם? זה הפוזיטיביות, והיא לא יכולה להיות בלי הלא. זה מזכיר רעיון אחר של ניטשה, שיש שלוש מטמורפוזות, שקודם כל צריך איזשהו הרס, איזשהו התגברות על מבנים, אחר כך אפשר להיות שוב יוצר, ואי אפשר, אחד בלי השני הוא בלתי אפשרי. זה מעניין. אני אומר, אין לי כבר מה להפסיד, ואני מוכן לכל דבר. כן. והוא בלבד להיות חופשי. כן, ואז צריך להגדיר מה זה להיות חופשי, ואז באה
המשמעות החיובית של חופש, מה אני עושה עם החופש. Mm-hmm. יש גם עוד משהו כמובן ברקע אצל אלבר קאמי, יש לו כמובן את כל ההיסטוריה של הפילוסופיה שעוסקת באדון ועבד. ברור שבמובן מסוים האדון או המשעבד מאוד תלוי בי, מאוד תלוי בעבדותי. Mm-hmm. ואני פתאום עושה פוס, אני לא משחק. Mm-hmm. אני שובר את הכלים, בשבירת הכלים יש לה משמעויות חברתיות, חיצוניות, לא רק אקזיסטנציאליות ולא רק פנימיות. Mm-hmm. דבר נוסף, יש לי יתרון עצום על העבד, כי הוא, על האדון, סליחה. האדון רואה את העולם בצורה אדנותית, אבל אני, המורד, יש לי שתי נקודות מבט. הייתי עבד במצרים, ואני יודע מה זה להיות עבד, ואני כל הזמן נושא את עתיתי, את החלק האחר של הדיכוטומיה. זאת אומרת, גם אם אתה קורא לזה דיכוטומיה, הקול הזה נותר. ומבסס, לכן אני רואה את זה כמו שני קולות. Mm. הקול הנמוך מבסס, נותן עוצמה לקול השני, ולא נותן לו לשקוט יותר על שמריו. אני לא יכול להרשות לעצמי, אני לא חוזר לאחור. לפני שאני אשאל אותך לתת את הדוגמה הזאת, להמשיך עם הסיפור של האדם הזה, באיזה מובן הניתוח הזה שתיארת, של מהפך מעבדות לחירות, באיזה מידה זה ניתוח קונספטואלי, פילוסופי ולא פסיכולוגי? יפה, בעצם אין ספק שאפילו אלבר קאמי מתייחס לשינויים שקורים לאדם, שינויים פסיכולוגיים. אבל יש פה עמדה על החיים, יש פה אמירה נורמטיבית, יש פה אמירה פילוסופית, איך צריכים להיות יחסים בבני אדם, מהי חירות, מה ייעודו של האדם, אלה שאלות פילוסופיות. מדי פעם פסיכולוגים מתייחסים אליהם, ובצדק, אבל אלה שאלות פילוסופיות. וכל מהפך וכל שינוי נלווה מן הסתם גם בשינוי או במשבר נפשי, ואולי גם בשינויים פיזיולוגיים, אבל אנחנו מתייחסים לצד הזה. אני מבין. אז ספר לי איך הצגת בפניו את הרעיון הזה, ואיזו השפעה הייתה להצגת הרעיון על האדם הזה. אנחנו עסקנו קצת בנושא החירות ובנושא מכמה טקסטים, אבל שהגענו לטקסט של אלבר קאמי, קראנו אותו, קראנו כמה עמודים מאדם המורד, וניתחנו אותם. וכשאנחנו קוראים אותם, אני מבקש בדרך כלל מנועץ לכתוב ליד כל מיני הערות, לדבר עם הטקסט, לא להישאר רק ברמה פרשנית, כי אלבר קאמי עשה את שלו, עכשיו אנחנו מתעסקים עם מנועץ, הוא הפילוסוף החשוב. כן. ותוך כדי תהליך, היו לא מעט הערות באלף לנועץ. למשל, בעצם הוא בהתחלה חשב, כן, אני בעצם עושה מה שהמערכת אומרת, אני עושה מה שאשתי אומרת, אבל זה היה רמה טריוויאלית. לאט לאט הוא חשב לעצמו שבעצם העבדות לא קשורה רק למה שאומרים לי ומה שאני צריך לעשות, זאת הרמה השטחית. יש רמה יותר עמוקה, שבעצם אני גם עבד לרעיונות שלי, לחלומות שהיו לי בגיל 17, לתפיסות שכל מיני דימויים שיש לי, מהטלוויזיה, הוא בא מעולם הדתי, והוא חשב שאולי יהיה טיפוס יותר חברתי, והוא כל הזמן הרגיש שהוא לא מספיק מגשים את זה, ולא, אבל זה לא מה שאני רוצה עכשיו. בעצם הוא מגלה שמה שהוא רוצה שונה מהתפיסות והדימויים שהוא הציב לו במשך שנים. וכאן העבדות הייתה עבדות עצמית, גם עבדות פנימית. אז בעצם מה שאתם עשיתם זה, במובן מסוים עשיתם ניתוח קונספטואלי של מה פירוש הדבר עבדות, וראיתם שהוא הרבה יותר רחב מאשר פשוט לעשות את מה שאומר לי אדון. נכון, שכל הזמן הפוקוס הוא שהרעיון של עבדות בא מתרגם כל הזמן לחייו האישיים. כן. שזה דבר טוב, שזה מקבל משמעות קונקרטית. זאת בעצם המשימה שהייתה לנו. כן. היו רגעים מעניינים בתוך התהליך שבו נפגש האדם הזה עם רעיון האדם המורד של קאמי? תובנות מעניינות, שלבים? כן, היו רגעים שבהם הוא סיפר שבמשך שבוע הוא לא מצליח למחוק את החיוך מפניו, משום שהוא פתאום השתעשע עם החירות הזאת, ו כמה שהיא הייתה מפחידה בהתחלה, פתאום הוא בא עם כל מיני רעיונות חדשים, מה הוא יעשה. עם כל החשש, הוא הרגיש, איך הוא אמר, הוא נכנס להרפתקה. הוא נכנס להרפתקה, והוא לא צעיר, והוא לא חשב שהוא ייכנס להרפתקה, והנה, הרפתקה יצאה מתוך היום פילוסופי.
הוא גם רק הבין את הרעיון, או גם ניסה במשך התהליך, ניסה גם לדחוף את הגבולות ולשחק באופן פרקטי באדם המורד? מה שהוא עשה, הוא עשה גם דברים פרקטיים, אנחנו שוחחנו עליהם. למשל, הרעיון שהוא אי פעם יעשה דוקטורט בתחומים שהוא עסק בהם, ירד מהפרק, זה היה אחד מהעבדויות שלו. לעומת זאת, הרעיון שהוא פורח כשהוא יושב עם טקסטים, ויש אנשים שמתעניינים הרבה יותר מתלמידי השמינית שצריכים ללמוד את החומר ממנו, גרם לו לאסוף את האנשים והחברים הטובים שלו ולהתחיל לעשות חוג בית פעם בשבוע שבועיים, והבחור פרח, ויש תהליך שלם שבו פתאום העשייה המקבילה לשיחות שלנו נותנת תוכן לשחרור הזה, לשחרור מן העבדות. אני מבין. ולאן זה הוביל, עד כמה שעקבת אחריו? זה הוביל לזה שבסופו של דבר הוא לא חיכה שיודיעו לו על הפנסיה, הוא לקח אותה. הוא לקח אותה והוא שילב, כן, לימודים מסוימים אבל בתחום אחר לגמרי, הוא התחיל ללמוד משהו אחר, ולהמשיך את החוג שהוא עשה, והתחיל גם לכתוב איזשהו בלוג מסוים, וזה התחום שהוא התחיל להתפתח בו. אבל זה לא דבר שהוא שקל לעשות אותו קודם. כשאנחנו מסתכלים על הסיפור הזה בכללותו, מה לפי דעתך היה ברעיון הפילוסופי שגרם לאדם הזה לקום ולעשות את הדברים האלה? כי אפשר היה לחשוב שהספר שלו גם, תוך כדי סיפור, הוא היה יכול להגיד לו, יאללה, תעשה מה שאתה רוצה, וזה היה נותן לו השראה, והוא היה קם ועושה. קודם כל צריך לזכור שבמקרה הזה זה לא איזו עשייה דרמטית, אבל השינוי היה דרמטי. יש מקרים שאתה עובד עם מנהלים או עם יזמים, והשינויים ניכרים בחוץ בצורה הרבה יותר גדולה. אבל השינוי הוא שינוי של קונספט, זה לא יעזור שהספר יגיד לך, אתה נמצא בתפיסת עולם מאוד מסוימת, מה שעושה הטקסט, מה שעושים הרעיונות, זה נותנים לך הבנה, מפה, איפה אתה נמצא, ונותנים לך הרחבה, איפה שצר, נותנים לך אפשרויות אחרות שחלקן לא מדברות עליך, אבל חלקן בהחלט נגישות לך, ונותנים לך את האפשרות לחשוב מחדש על החיים. יש כל מיני טכניקות גם לעשות את זה, לא הכל רק קריאה, יש תהליכים של כתיבה, ויש אילו דברים שגורמים להפנמה יותר של תחושת החירות הזאת. בסופו של דבר יוצאים דברים שלא תמיד מרגישים בהם בחוץ, והחלט השינוי הפנימי הוא כאן החשוב. אז לסיום, אם אתה מסתכל על המקרה הזה לאור הרעיון הפילוסופי של קמי, יש איזה מוסר השכל או דברים שאנחנו לומדים מהמקרה הזה? אני רוצה לומר שרוב ההוגים, לא רק קמי, גם אלה שכתבו לכאורה בצורה מאוד סתומה כמו שפינוזה, בעצם חוו את הדילמות הגדולות של החיים, ואם מתייחסים כך לטקסטים, יש תמיד הרחבה של הפרספקטיבה האישית, לא רק הרחבת הדעת, שזה דבר ברור, זה הפילוסופיה, אלא בהחלט זה נותן רב-ממדיות לחיי היומיום ולבעיות הקטנות שלנו. וזה נותן המון כוח והמון יכולות חדשות. אני חושב שזה המוסר השכל מהטקסט הזה, שהוא מאוד חזק, אבל גם מטקסטים מקבילים. יופי, תודה רבה. שמחה.